ההוצאה הגדולה ביותר בחיים שלנו היא מס הכנסה, מס רווחי הון. אנשים מגיעים אליי בגיל 60 ואומרים לי, תראה, זה מה שחסכתי, זה החיסכון הפנסיוני, זה מה שיש לי, עם זה אני עכשיו ממשיך את שארית חיי, זה מה שיש. ואני לא מסכים עם הטענה הזאת, כי דווקא בגיל 60 זה הצומת שקורה בה הכסף הגדול. אנשים לא מאבדים כסף בתשואות, הם מאבדים כסף בהחלטות. החלטה איך לתבוע קצבה, החלטה איך לשלם או לא לשלם מס, איך לקבל את הפטורים, מה לעשות עם כספי הפיצויים. ולכן, לקח דוגמה, בן אדם בן 60 מגיע עם 2-3 מיליון שקלים בקרנות הפנסיה שלו. רק המס שהוא ישלם, כך 20-25 שנה קדימה, תוחלת החיים שיהיה בריא, רק המס שהוא ישלם זה עשרות אם לא מאות אלפי שקלים למדינה, במקום לקבל את זה לעצמו. עכשיו, אם אני אפרוט את זה, תמיר את הכסף הזה על ההכנסה חודשית. משפחה זה בין 3,000 ל-6,000 שקלים לחודש, תוספת לתא המשפחתי, קח את זה שוב 20-25 שנה קדימה. ואז זה מגיע למיליון שקל האלה שאתה מדבר עליהם? זה מגיע ליותר. זה בין 500,000 ל1.5 מיליון שקלים. אמיתי, כאילו לא כסיסמה, ממש אתה נתקלת, יש לך דוגמאות מהשטח. מה זה דוגמאות? אנחנו מלווים אנשים מעל גיל 60 ביום יום, וזה כסף לא סימולציה. אמיתי, כסף שנשאר בכיס שלך ולא בקופת המדינה, פשוט מאוד.